שלום כולם, כאן בועז פיילר, אני כאן עם התחזית האסטרולוגית היומית לשישי ביוני 2016. המרובע המשתנה הגדול בסיוע בשמיים, היה לנו אתמול ירח חדש בתאומים שככה נתן את הכוח שלו לאותו מרובע, אותו מרובע שבעצם גורם לנו להתחככות בין רגשות של חוסר ודאות וחוסר ביטחון, בין הצורך בגדילה והתעצמות, בין הצורך בחופש ומנוחה, לבין הצורך להיות אחראיים כלפינו וכלפי אנשים אחרים בחיים שלנו, ובעצם להשאיר את הביטחון והיציבות איפה שהן צריכות להיות. כל החיכוכים האלה הם בתוכנו כרגע, וכפי שאמרתי, אלה ימים שחשוב שלא ניתן לרגש לשלוט בנו, נעשה את מה שצריך לעשות, ותאמינו לי, אנחנו נקטוף על זה את הפירות אחר כך, למרות שהכל מרגיש כאילו משתנה, והאדמה קצת זזה מתחת לרגלינו, וזה מאוד מעייף. היום הירח כבר בסרטן, יום הרבה יותר רגשי ורגשני. הוא עושה אספקט משולש לג'ונו וצמושה צמודה ללילית. כל מה שקשור במערכות יחסים ארוכות טווח שאנחנו מחויבים אליהם, גם כמובן בנושאים של עבודה וחברות, אבל קודם כל עם הפרטנר או הפרטנרית האישית שלנו, עולה היום על הפרק, ובמיוחד בנושאים האלה כל מיני דפוסי התנהגות ותגובה שהם לא לגמרי מעל הרדאר שלנו, שאנחנו יכולים לשים אליהם לב היום ולבחון אותם קצת מרחוק, כמו שאנחנו בוחנים את הרגשות שלנו בימים האלו, להבין אותם יותר טוב ולהבין אילו מההתנהגויות האלה אנחנו רוצים להמשיך איתם את הדרך ואילו לא. ונוס עדיין בקזימי בליבה של השמש, זמן טוב לכוונן כוונות ולעשות צעדים בכל מה שקשור לאהבה ומערכות יחסים, סיפוק ואושר חומרי וכסף. אז תודה שהקשבתם, כאן בועז פיילר, להתראות.